אתם מאזינים לרדיו צלילי הקריות בהנהלת משה בחר. מוסיקה מכל הסגנונות בשילוב רעיונות ומפגשים עם אומנים, יוצרים, זמרים, מלחינים, מעבדים, כותבי שירה, סופרים ועוד. אתם מוזמנים להוריד את האפליקציה של רדיו צלילי הקריות ולהיות מחוברים 24/7 כאן ברדיו צלילי הקריות. אתם מאזינים לתוכנית מדברים פתוח עם טובה ספורטס ודוקטור ענבל ויינברג. כל שבוע נקדיש את התוכנית לנושא שחשוב לעלות לסדר היום הציבורי ולעורר עליו שיח, כגון בדידות, חרדות, התמודדות עם פגיעות, אובדן, חרם חברתי ועוד. אתם מוזמנים לקחת חלק פעיל בתוכנית, לשתף אותנו בחוויה האישית שלכם, לשאול שאלות וגם לקבל תשובות וטיפים מקצועיים. מדברים פתוח עם טובה ספורטס ודוקטור ענבל ויינברג, כאן ברדיו צלילי הקריות. אחר הצהריים טובים לכל מאזיני וצופי רדיו צלילי הקריות. אני שוב כאן בתוכנית מדברים פתוח עם שותפתי שהזניחה אותי כל כך הרבה זמן. זה כדי לייצר לך געגועים. לייצר געגוע. אם אני תבואי כל פעם. יבוא ככה, אז את תתרגלי. ככה אני מייצרת מתח. מה שלומך? זה הכי חשוב. ברוך השם, עברנו את הגלים. תקופה הזויה לגמרי. תקופה הזויה. טוב, לפחות אפשר להגיד שכל מי שהתחמק מהגלים הזה, הגל הזה... נקווה שזה יהיה הגל הזה, ונגמר הסיפור. אחרת זה באמת קשה. תקופה מאתגרת. לגמרי. מאתגרת גם פיזית, מאתגרת נפשית, מאתגרת בכלל. ומי כמוך יודעת את זה. נכון, מאוד. אבל את יכולה גם לטפל בעצמך? לא, מטפל לא מטפל בעצמו, ממש לא. אבל זה עוזר כאילו ש... יש לך את הכלים, בוודאי, יש לך את הכלים לעשות לעצמך יותר את זה בקלות, אבל כשצריך, אז מטפל גם הולך לטיפול, והכי נכון שמטפל ילך לטיפול. לגמרי. אז זה הזדמנות שתספרי לצופים, מי את? אז מי שלא זוכר ומי שלא שמע, לא שכחו. כן, ענייני קורונה. אז אני דוקטור ענבל ויינברג, בעלת מכון להשתלב באהבה, ואני בעצם יועצת חינוכית ומטפלת, מנחת הורים, יועצת ארגונית, עושה הרבה דברים, ובעיקר שמה דגש על החלק הפרטני, שבה אני מלווה הורים וזוגות ונערות ונערים, משפחות שמתמודדים עם קשיים של פרידה, של קשב וריכוז. יש לי קליניקה שבאים אליי ואני מטפלת, אני עושה גם הרצאות שקשורות בכל התחומים האלה, ואני באה לעשות רדיו פה, ונהנית מכל דקה וכל רגע. אז נראה לי היום האורחת שלנו תעשה לך שיעור היום. אני מכל מלמדי השכלתי, מאמי שלי, שתדעי לך דבר אחד. תקשיבי, מישהי שבאה מעולם החינוך. לגמרי. את אף פעם לא יודעת, כשאת יושבת מול מי את יושבת, מה אתה יכול ללמוד. וככל שאתה צנוע יותר ומסתכל נכון, אתה גם למד יותר. אז אני יכולה להגיד לך חד משמעית, ואין לי שיש לנו ספק. פה מישהי שאת בטוח תלמדי ממנה, לפחות משהו אחד. אז שלום לך, ליבי. שלום, מה קורה? בסדר, מה שלומך? בסדר, מה איתך? אז אנחנו פה ברעיון חוזר, היה לנו איזה תקלה טכנית ברעיון הקודם שלנו, אז לא יכולתי לוותר והייתי חייבת להזמין אותה שוב, כי היא מרתקת ומהממת ומוכשרת ברמות, ויש כל כך הרבה מה ללמוד ממנה, והיא בסך הכל בת 15.5. מאמינה? כן, זה הגיל. לא, אבל זה התחיל הרבה לפני. ברור. אז קודם כל תספרי לנו איך את מגדירה את עצמך היום? היום אני לא מגדירה את עצמי. אני מגדירה את עצמי כי אני רוצה, כאילו אני מה שאני, קודם כל, אני שומרת מצוות.
ואני באמת עושה תהליך של איזושהי התחזקות בדעת. זה ככה בעניין ההגדרה, להגדיר את עצמי, ואני אציג את עצמי קודם. כן. לפני הכל, אני ליבי, כמו שאמרת, אני בת 15, אני זמרת ויוצרת. אני פה מקומית, תלמידה באולפנה שלנו. אז כשאני אומרת להגדיר את עצמך, ששואלים אותך כאילו, מי את? אז הדבר הראשון שאת אומרת זה אני תלמידה, כמו שרוב הילדות בגיל שלך אומרים, או שאת אומרת אני... מצוות. כן, זה ההגדרה הראשית שלך, שאת שומרת מצוות, או שאת זמרת ויוצרת? מה כאילו הדבר הראשון שעולה לך בראש? ליבי. ליבי? זאת ההגדרה שלי. אני לא חושבת שאני יכולה להגדיר את... אני לא חושבת מבינה איזה מהמם אותי? אפשר להגדיר את עצמך כדבר אחד, ככאילו דבר ראשון שאתה... כי אני אגיד לך למה, היום בכלל, לא רק, ששואלים אנשים, קודם כל שואלים בן אדם, נגיד איך קוראים לך, ואז הדבר השני ששואלים אותו, זה מה אתה עושה? כי זה כאילו מגדיר את מי שהוא. בגלל זה, התשובה שענית פה, אמרתי לך שאפשר ללמוד ממנה, את מבינה? זו תשובה שאף אחד לא עונה אותה. אני רוצה להגיד לך משהו. היא ענתה תשובה מהבטן. והתשובה מהבטן זה איך שהיא תופסת את עצמה. ככה זה הולך. מעניינת, אבל לגמרי. נכון, נכון. וללא ספק היא יושבת מולי נערה בת 15, אבל עם נפש הרבה יותר בוגרת מגיל 15. אין לי ספק בכלל. ובעיקר מאוד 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 מיוחדת. עושה הרושם. תכף אני בטוחה שאני לא אטעה. אני בדרך כלל לא טועה. אז תספרי לנו שאת אומרת, אני שומרת מצוות. את לא סתם אומרת את זה, כי את בעצם גדלת בבית שהוא מסורתי? גדלתי בבית מסורתי בקטנה, היינו חילוניים, לאט לאט עשינו באמת איזשהו תהליך של חזרה בתשובה בקטנה. בואי תספרי שנייה, כי נגיד לחילונית כמוני, איך זה התחיל? איך זה מתבטא? מה משך אותך? האם זה היה משהו שכל המשפחה ככה עברה את התהליך, או שזה היה משהו שאת ככה התחברת אליו? כי הרבה פעמים אנשים שדיברתי איתם כשהם חוזרים בתשובה, מדברים על זה שהם חיפשו איזושהי משמעות, שחיפשו איזושהי נקודה ששם זה התחיל, בהפצת האור, הם קראו לזה, בזה השימוש של האנשים שהרבה פעמים דיברתי איתם. ואת נערה צעירה, זאת אומרת, זה משהו שבדרך כלל כשמחפשים משמעות, זה משהו שמגיע הרבה יותר מאוחר, כשבן אדם מחפש את המשמעות של עצמו ומוצא את הדרך שלו. אז ככה תספרי מאיפה זה הגיע אלייך, האם זה היה חלק ממש משפחתי, האם זה היה משהו שלך שהתחיל להקרין על המשפחה אני אגיד לך בפשטות, הרגשתי שזה מחזיק אותי. כאילו, הרגשתי שאני פה, בעולם שהוא באמת יותר חילוני וזה, והרגשתי שאני רוצה יותר תוכן, הרגשתי שאני רוצה יותר ערכים, שכאילו חיפוש וזה, זה מילים גדולות כאלה. אנשים, לא יודעת, באמת מבוגרים. עכשיו אני ילדה בת 15, באותו זמן הייתי קצת יותר צעירה. באמת זה תהליך שאני ואבא שיושב כאן הובלנו אותו. הובלתם אותו בבית? כל הבית שלכם חזר בתשובה, או שאתם מה שנקרא בית מעורבב? יש כזה שחלק חילונים, חלק חוזרים מתחזקים? בהתחלה היינו מעורבבים קצת, אני חושבת. באמת אני בכיתה ו', אנחנו גם תכף נשמע את עוד תפילה, שזה השיר הראשון שלי, שלא יצא באופן רשמי, אבל הוא באמת שיר שהוא מאוד מאוד קרוב אליי. אני בכיתה ו', רשמת שיעור תרבות ישראל, אני חושבת. כן, מורה כן, שאלה, סתם שאלה, בית ספר רגיל, מורה רגילה. נורא רגילה. לא, מה שהתכוונת לא בית ספר דתי, זאת אומרת, בית ספר רגיל. לא בית ספר מסורתי. אני מקסימה, אבל אני ישר רגילה. התכוונת מורה רגילה, היה לי כאילו ברור לי, גם אני, לא, זה פתאום בהגדרה פתאום, זה יצחיק אותי. באמת, המורה שאלה, מה החיבור שלנו לשם? עכשיו, ילד, כמה הוא ירשום? שורה 2, אני רשמתי 6 עמודים.
תשובה. באמת זה היה איזשהו חשבון נפש. היום אנחנו בחודש אדר, יש היום פורים קטן, כי באמת אדר ב' זה הפורים שלנו. נכון. באמת זה היה בסעודת פורים. אני הבאתי את המחברת לאבא שלי. אמרתי כאילו, אבא, אני רוצה יותר. אני רוצה בית ספר אחר. כי, שוב, אני חיפשתי וזה, היה לי טוב, אבל חיפשתי. מה גרם לך? זאת אומרת, אני נגיד, הבת שלי בכיתה ו' לומדת בבית ספר רגיל, חילוני לגמרי, היא מורה רגילה לגמרי, אחלה מורה, ממש מורה נהדרת, אבל מורה רגילה. והיא לא שואלת את עצמה את השאלות, העומק, זאת אומרת, את יודעת, היא נערה חמודה, צעירה, עם תחילת גיל ההתבגרות, באמת ילדה, הולכת לחוגים, לומדת, חשוב לה לימודים, זאת אומרת, מה היה הטריגר, או מה היה המקום הזה של החיפוש, אני לא אשתמש במילה חיפוש, כי זה באמת מילה עמוקה, אבל מה היה המקום שהעמיד בפנייך סימני שאלה? אני לא יודעת אם לקרוא לזה סימני שאלה, כי התשובה שלי תמיד הייתה נורא ברורה. כאילו, תמיד ידעתי, האמנתי, שיש מישהו למעלה. אוקיי. אז שאלה יותר מדי לא הייתה. השאלה, כאילו, מה שהיה הגורם המרכזי, זה, אוקיי, איפה אני מוצאת יותר עומק, איפה אני מוצאת יותר את עצמי. זאת אומרת, לא מצאת את עצמך בתוך הסיטואציות החברתיות, הסיטואציות הלימודיות, איפה לא מצאת את עצמך? בית ספר שלי היה מקסים, היו לי חברות נהדרות, אני רציתי יותר. את רצית יותר, זאת אומרת, היה משהו שאפילו לא יודעת להגדיר אותו. זה החזיק אותי, פשוט הרגשתי שאני שם, זה משהו שהוא מחזיק אותי, נקודה. אין יותר מדי ויכוח ואין יותר מדי זה, ואני אהבתי את זה. עכשיו, אני רוצה שנייה, אני מכניסה גם את האלמנטים של הדברים הלא טיפוליים. עם המורות, החופרות. אני לא פה על תקן מורה. אפילו שאני מורה, אבל אני לא על תקן מורה, ממש לא. אבל אני מכניסה בעצם את המשמעויות. אחראי המקצועי. אני מכניסה את ליבי צעירה. בעצם מה שהיא אומרת, היא אמרה את זה מקודם, אני מקשיבה לה ככה בקשב רב למה שנאמר בסאבטקסטים של הדברים. היא אמרה, חיפשתי ערכים, חיפשתי עומק. היא אמרה, חיפשתי משהו אחר. עכשיו, בכיתה ו' היא לא ידעה להגיד מה היא מחפשת, אבל היא ידעה להגיד שהיא צריכה משהו אחר. זאת אומרת, זה היה משהו שהוא היה עמוק בפנים, והיא אפילו עוד לא ידעה להגדיר את זה, אבל היא כן ידעה להרגיש את זה. שזה החיבור של הגוף לנפש. אבל איך את מסבירה את זה שבגיל כזה צעיר, ילדה בת 11? 11, 12, משהו כזה, זה כאילו, תקשיבי, היא כאילו עברה ללמוד באולפנה. איך אני אסביר לך איך? היא תכף תסביר איך, לפני שאני אסביר מה התהליך הפסיכולוגי והדבר הזה שזה קורה. היה לה משהו חסר. זה כמו, עכשיו, זה לא משהו חסר שהוא היה טוב או רע. אין פה משהו טוב או רע. היא חיפשה משהו שייתן לה משמעות. ובתוך המקום, כולנו אנשים שצריכים משמעות. רוב האנשים בעולם צריכים משמעות. אבל לא בגיל כזה. בכל גיל. בכל גיל. מבינים את זה בגיל כזה? זה אינטליגנציה כאילו גבוהה מאוד. האינטליגנציה הרגשית שלה מאוד מאוד גבוהה. וגם המקום הזה של ידעה לזהות מה עושה אותה מאושרת, מה נותן לה מעבר ותתקני אותי אם אני טועה, אבל אני בינתיים לא טועה, אני ידעתי, אבל מעבר לתוכן, זה נתן לה משמעות. היא הרגישה שהיא מתמלאת. היא הרגישה שזה נותן בה משהו. עכשיו, זה יכול, עכשיו אני אגיד לך למה. כי היא אמנית. מה שבאתי להגיד, כי היא נולדה, יש לה נפש של יוצרת. ונפש של יוצא. כן, לגמרי, כאילו. נפש של בן אדם שכותב שירים, נפש של אומן, נפש של אומן, אם זה ציור, אם זה נגינה, אם זה כתיבה, אם זה פיסול, כל הדברים שקשורים באומנות, הרבה פעמים זה מגיע הרבה יותר מוקדם מהמילים. זאת אומרת, מהמשמעות המילולי. המילים מגיעות בכתיבה שלה, בתוכן שהיא נותנת, אבל, ושם זה מגיע. עכשיו, מישהו שהוא כותב, הוא כותב מגיל מאוד, מאוד צעיר. מישהו שהוא אמן,
הוא מצייר מגיל מאוד צעיר. זה כאילו היה חזק ממנה. ממש ככה, זה היה חזק ממנה, ואצלה החיבור לשם, ואני מכבדת את מקומך ולכן אני אומרת השם, היה, עוד לא היה אפילו בהבנה מה זה אומר, אבל זה נתן לה משמעות. אז שהבית ככה התחזק, ושכאילו הבנת, יותר התקרבת, כאילו, אז הבנת שזה זה? זה כאילו מה שחיפשת? לגמרי. אני באמת חושבת שזה נותן לי איזשהו רוגע פנימי, באמת עומק, תוכן, משמעות. עכשיו, היא שאלה אותי מקודם, למה בגיל כאילו כזה צעיר? אנשים בני, לא יודעת, באמת מבוגרים. יש כאלה שעד היום לא מצאו את עצמם. והכל בסדר, באמת, כל אחד במקומו, ובאמת. אני חושבת שזה כמו לשאול אותי למה בגיל כזה את עושה מוזיקה. או... זה חזק ממך, כאילו, את נולדת, כאילו, זה ממש נפש של אומן, אין פה חוכמות. אבל זה כמו רקדנים, זה כמו זה, זה כמו ספורטאים, זה אנשים שזה ממלא אותם, זה נותן להם משמעות. כשאת שואלת ילדה, יש לי ילדה בכיתה שהיא ספורטאית בקנה מידה ארצי, זאת אומרת, סגנית אלופת הארץ, ספורטאית. ושאלתי אותה, מה זה נותן לה? שאלתי אותה, היא בכיתה ה', היא אמרה לי, משמעות. היא אמרה לי במילים, זה נותן לי עניין, אתגר, אני אוהבת את זה עכשיו. בכיתה היא לא מתעלפת מהתלהבות, זאת אומרת, היא לא עכשיו יוצאת מגדרה. אבל כשאני מתארת לה את זה בהקשר של הספורט, אז אני רואה את העיניים שלה זורחות. וזה בדיוק זה, זה אנשים שהם אמנים. אז קודם כל, את התחברת לדעת, ואז את התחלת לכתוב, או שגם לפני זה כתבת? אני אגיד לך את האמת. תמיד המוזיקה הייתה שם. עכשיו, תמיד לקחתי איזשהו חלק במשהו מוזיקלי, אם זה ללמוד משחק, או באמת הייתי הולכת לאולפנים מגיל נורא צעיר, מכיתה א'. מנגנת, ליבי? כן. במה? פסנתר, גיטרה וקצת טופים. אין כמו טופים. נכון. להוציא את העצבים. אין כמו טופים. אני ניגנתי שנה בטופים ושנה בפסנתר. זה לא נוגד קצת פסנתר, טופים? לא, כאילו זה לא... אני מנגנת משמיע, אני אגיד לך את האמת, אני למדתי לבד, אין כיף כזה, זה משהו מטורף, באמת. כן. ואז מתי התחלת לכתוב? מתי הבנת שאת בעצם כותבת, יוצרת שירים, שאת באמת... אני חושבת שזה עד היום לא יורד לי, הדבר הזה. זה פשוט, זה פורץ ממני כזה טבעי. לא יודעת, כל דבר שקורה, שאני צריכה לספר למישהו, הבן אדם, המקום הראשון שאני מספרת את מה שיש לי, זה על הכתב. המחברת, עט ומחברת, נטו. כאילו, עט שחור ומחברת. באמת בכיתה ו', כמו שאמרתי, את החיבור הזה, לקחתי אותו, כמה מילים מפה, כמה מילים משם, הגעתי אותו לשיר. שיר קוראים לו תפילה. באמת אני כתבתי, באותה תקופה זה לא היה רציני, זה היה תחביב כזה, אבל זה באמת שיר שאני נורא אוהבת. הלחינה אותו המורה לפיתוח קול שלי, שהייתה רוני שרון, ואני אשמח שנשמע אותו. יאללה, וואו, מרגש. אני באיזה רוצה גיל להגיד, זה היה? 11? 11. אני רוצה להגיד משהו, היא דיברה על השיר, שנייה, לפני שאת שמה. היא דיברה על השיר, וכשהיא דיברה על השיר, היא שמה את היד פה. זה כמו שאנחנו מדברים על הילדים שלנו. זה לגמרי את צעירה נורא. ואנחנו, ברוך השם, שואלות ותיקות. כבר קצת זקנות אפילו. היא קצת פחות, אני קצת יותר. כשאתה מדבר על משהו שהוא מתוך הקישקס שלך, כשאימהות מדברות על הילדים שלהם, אז ככה היא דיברה עליהם. היא דיברה על השיר. זה כמו ילד ראשון. ותראי, בעזרת השם, כשיהיה לך... היא כבר אימא לכמה, דרך אגב. זה מה שאמרתי, כשיהיה לך ילדים, אז את תביני על מה אני מדברת. את דיברת מפה. ממש אפשר היה לראות את זה. אז בוא נקשיב למילים. האם אתה שומע, האם אתה רואה, זאת שוב אני כאן, עוד מישהי בעולם הזה, ואין לי כוחות על וגם לא מטה קסמים, סתם אחת רגילה
פשוט אנושית. בורא עולם שבשמיים, רוקע הארץ על המים, זאת שוב אני זועקת לך תפילה. הללי נפשי את אדוני, הללה אדוני בחיי, אז אמרה לאלוקיי בעודי, אז אמרה לאלוקיי בעודי. נתת לי חיים, אתה הוא אדוני, מילים נחרטות לעד, אין צור או תפילה אחת. אתה בליבי, חיי נשמתי, אז תודה על הכל, על מי שאני. בורא עולם שבשמיים, רוקע הארץ על המים, זאת שוב אני זועקת לך תפילה. הללי נפשי את אדוני, הללה אדוני בחיי, אז אמרה לאלוקיי בעודי, אז אמרה לאלוקיי בעודי. בורא עולם אשא עוד תפילה, תודה על תקווה שמפצירה בי להמשיך, תודה שאתה תמיד עימי, שגם בחושך הגדול אתה שומר עליי, שומר תמיד. בורא עולם שבשמיים, רוקע הארץ על המים, זאת שוב אני זועקת לך תפילה. הללי נפשי את אדוני, הללה אדוני בחיי, אז אמרה לאלוקיי בעודי, אז אמרה לאלוקיי בעודי. אם אתה שומע, אם אתה רואה, זאת שוב אני כאן. את הלחנת? הנה. לא. אז שמענו את השיר, את רצית לשאול אותה משהו על השיר הזה? דיברנו ככה במהלך השיר, ואמרתי ששיר כזה כשהוא נולד, אני בכוונה משתמשת במילה נולד, הוא מגיע מאיפשהו, הוא לא מגיע סתם. הוא לא יגיע, אלא הוא יגיע מתוך המקום של כאב, של רצון להשמיע קול שלא מצליחים להשמיע אותו בצורה אחרת. ספרי לי איך השיר הזה נולד אצלך. בעצם אצלי, אני זוכרת, כשהגעתי איתו לאולפן פעם ראשונה, אז ישב המפיק, והוא אמר לי, מה זה השיר הזה? כאילו, תתכווני יותר למילים. כמו שאומרים לזמרים, כאילו, אני רוצה אותך יותר. והוא שאל אותי, למה כתבת שיר? ואני התחלתי לבכות. וממש בכיתי באולפן. ואז הוא אמר לך, תשירי. הוא אמר לי, תשירי. ככה התחלנו. כן. באמת ממש בכיתי באולפן. יש בשיר משפט שלקחתי אותו מפסוקי דזמרה. הללי נפשי את אדוני, הללה אדוני בחיי, אז אמרה לאלוקיי בעודי. כשכתבתי את השיר, סתם פתחתי עמוד רנדומלי של הסידור. לא ידעתי, כאילו תכף אנחנו גם נדבר על זה, אבל אני לא ידעתי מה זה. סתם פתחתי עמוד בסידור, ופתאום ראיתי את המשפט הזה. ועוד לפני כאילו להבין את המשמעות הפנימית שלו, הוא ישר כאילו קרץ לי, כי זה היה שילוב של שניהם ביחד. שמתי אותו בפזמון, ובאמת להשמיע קול. האם אתה שומע? האם אתה רואה? זאת שוב אני כאן. עוד מישהי בעולם הזה. זה ככה מתחיל השיר. אני יודעת, שמעתי עכשיו את המילים האלה. באמת חיפשתי את הקול שלי.
כאילו, כמו שהרבה מאוד ילדים בגילים מחפשים, בכל זאת. כי לא שמעו את הקול שלך במקומות אחרים? שמעו אותו. אבל לא מספיק. חיפשתי את הקול שלי, הפנימי. כן. כאילו, אנשים, תמיד זה יהיה, קודם כל אני רוצה לדעת מה אני מביאה, כאילו בערכים שלי, ואז מה שאנשים שומעים, או מה שאנשים אומרים, תכף אנחנו גם, אני קופצת כמה שצעדים, המשפט הזה הוא גם בקצת אני, שאני חושבת, זה השיר הראשון ששמענו מקודם, תכף אנחנו נגיע לזה. אבל באמת אני כל הזמן חיפשתי איפה אני בתוך כל הדבר הזה. ומשם השיר. ואז החלטת בכיתה ו' שאת רוצה לעבור לבית ספר דתי? כן. וקיבלת את התשובות שם בבית ספר הדתי? מה זאת אומרת? זאת אומרת, כשעברת, זאת אומרת, הרי החלטת שאת רוצה להתחזק. נכון. אז הרי זה תהליך שהוא לא קורה בן לילה. ברור, אני עדיין עוברת תהליך. נכון. לגמרי. זאת אומרת, זה משהו שקורה, אוקיי, זה כל הזמן תהליך של צמיחה. אבל תחשבי על זה שגם ילדה בגיל הזה, שזה הגיל, זה ממש גיל ההתבגרות כבר, זה לא, כן, זה לגמרי. לנתק את עצמך מכל מה שאת מכירה, מכל הסביבה הטבעית שלך, מהחברות שלך. ספרי על זה קצת. וואו. אני זוכרת שהגעתי, היה לנו כזאת כמו קייטנה לפני, עכשיו אני הגעתי לקייטנה, היה מעגל, ואני לא ידעתי מה האורך של החצאית, אני הגעתי עם חצאית מיני. אני מקבלת כל אדם באשר הוא, קודם כל, חשוב לי ככה להעביר את זה. אני הגעתי עם חצאית מיני, ופשוט המורה לא מראה או משהו, פשוט לא הכירה אותי, והיא אמרה לי, מה זה החצאית הזאת? ואני נורא התביישתי, כאילו אני לא ידעתי, אני ידעתי שצריך לשים חצאיות. הייתי נורא, כאילו סליחה, הייתי נורא... תמימה? תמימה וכאילו... ולא הכירה, היא באה... בורות, ממש. בסדר, התיישבתי וזה, אמרתי לה סליחה, אני אשים לב. באותו יום אחר הצהריים אני ואמא הלכנו לעשות קניות מחדש. באמת התיישבתי. ושאלת איזה אורך חצאית מתאים? מה צריך? אמרו לך? אמא התקשרה למורה באחר הצהריים. אוקיי. שגם זה נורא יפה, כי את יודעת, כשאתה בא מבית חילוני ולא כולם עוברים את התהליך ביחד, היא עברה אותו איתי. איתך. אז הקבלה, המקום הזה, אבל עדיין כל אחד עובר את זה בדרך שלו. המקום הזה של לקבל את הילד שלך ואת המקומות שלו, בדרך שלו, לקבל את הדרך שלו, גם אם זה לא בדיוק הדרך שלך, זה גם זה חלק גדולה, ממה זה ממש לא זה מובן גם מאליו. חלק ממה שהיא. כי, את יודעת, כשאתה בא מבית חילוני, נגיד, אני תמיד, שאלו אותי תמיד, יש השוואה כזאת ששואלים, ותסלחי לי חס חלילה, זה לא בשום צורה שהיא... מה תעדיפי? שהילד שלך יחזור בתשובה, או שיהיה הומו, או שיהיה זה? ואני תמיד אמרתי שאני אעדיף שהילד שלי יהיה מאושר. ואם הוא יחזור בתשובה ויהיה מאושר, אז אני אהיה מאושרת גם. ואם הוא יהיה הומו ויהיה מאושר, אז אני אהיה מאושרת גם. וילד, ילדה, לא משנה. אני חושבת שכבר מי ששואל שאלה כזאת, זה בורות אבל מוחלטת. זו שאלה שנשאלת, כי זו שאלה שפוגשת אותנו, במקום שלנו כהורים, זו שאלה שנשאלת, כי אולי אמא שלה במקרה הזה הייתה בתהליך, אבל נאמר אם אמא שלה לא הייתה, או הורים אחרים. נורא פחדה. וזה תהליך נורא מפחיד. בטח שמפחיד. ואם זה יהפוך אותה לילדה שהיא לא הילדה שהייתה, ואם זה יהפוך אותה... אני המון פעמים שאלו אותי, נגיד, מה תעשי אם אחד הילדים שלך יחזור בתשובה? אמרתי, א', אני לא צריכה לעשות כלום, אני אכבד את המקום. וב', אם זה יעשה אותו מאושר, אני אהיה מאושרת. מה שאני רוצה זה שילדים שלי יהיו מאושרים. אמרו לי, תשני את הבית? זה שאלות של... וזה גם קורה, זה קורה. נכון. שאחד הילדים, אני למשל, יש לנו זוג חברים שהבן שלהם חזר בתשובה, והם בכלל לא בכיוון, וזה נורא קשה. את צריכה לעשות מאמץ, זה לא פשוט. את צריכה להכין את השבת לפני, כי את לא יכולה... מן הסתם משפחה מכבדים אחד את השני. את לא יכולה בזמן שאחד שומר שבת, לעשות לו קרחנות בבית, וכאילו, צריך לכבד. אני חושת שאני פה מתחיל כל אם אחד הילדים שלך יחזור בתשובה, אם את תפרידי בשר חלב. אני בבית שלי... את היית מפרידה כדי לכבד את בשביל הילד שלי? כן? ברור שכן. ברור, זה מה שאני אומרת. אין פה, בשביל הילד שלי, הייתי מפרידה בשר חלב, ואם הייתי צריכה לשים שני כיורים, הייתי שמה, כאילו,
כל עוד זה חומר, שטויות. אבל מה שפה נראה לי יותר הפחיד, ואני מניחה שגם את אימא, זה שאת כאילו, לך יהיה קשה, שאת כאילו בית ספר חדש. אימא גדלה בגימנסיה. כאילו, פתאום אולפנה, זה הקצה השני בכלל. כן, וזה גם שזה בא ממך, זה כאילו... בגימנסיה בתל אביב? כן. שזה בדיוק האנטיתזה, הצד השני. אוקיי. באמת סיפרתי על הקייטנה, התחלנו תפילה, ואני לא ידעתי להגיד ברמה של קריאת שמע, לא ידעתי להגיד שמע ישראל. לא היה לי מושג. כאילו, הייתי שם נטו כי אני הרגשתי שיש איזה משהו שם מעבר, והם התחילו, לא יודעת, אני פשוט זוכרת שישבה איזה מישהי לידי, התחלתי לחכות אותה, כאילו את התנועות שהיא עושה, ואז יש תפילת העמידה שזה 18, פשוט הם עמדו, התחלתי לעמד, והם התחילו לעשות כל מיני תנועות של הליכה, חזרה, עקידה, כאלה. עכשיו אני עמדתי עם דמעות, כי אני נורא התרגשתי, אני אמרתי לעצמי, ליבי, איפה היית עד היום? זה היה כאילו, זה ככה. זה נפל לך האסימון. בדיוק. אז כאילו זה לא הלחיץ אותך, זה עשה לך ההפך, כאילו את הלחיץ הרגשת... לא, אבל לא נורא. בקטע של מה הלחיץ אני אותך? בורחת. אבל אני רציתי. כאילו, זה היה לך את ההפוך. זה שאת לא יודעת, או זה שכאילו... איך איפה היא לא היית- הייתה? איפה היית עד היום? שניהם. אוקיי. המעמד עצמו אני חושבת מורכב, כי אני ידעתי לאן אני הולכת, אני ידעתי שאני הולכת לאולפנה ובית ספר דתי וזה, אני לא ידעתי שזה יהיה ככה. שתהיה לך כזאת התרוממות רוח. גם, תראי, אני קיבלתי כאפה, אני קיבלתי סתירה, כי אני עכשיו, זה ממש לתלוש אותך. עכשיו, אני רציתי את הקלישה הזאת במרכאות, אבל בסופו של דבר זה מה שזה. זה בחר בה יותר ממה שבהתחלה היא בחרה, זאת אומרת, היא בחרה בזה, אבל זה בחר בה לפני זה. תמיד זה בחר בי. כן. את יודעת, אני אומרת, את מדברת, וכל מה שלי רץ בראש, אני חילונית לגמרי, אני פה. כשאני מגיעה לכותל, לא, אני בן אדם חילוני, אין לי מושג. אני בן אדם מאמין, אני בן אדם חילוני. אני, כמו שאת אמרת, אני מאמינה שיש משהו ששומר עלינו, אני מאמינה שיש משהו שמסדר את הדברים, שאנחנו לא תמיד יודעים איך הוא מסדר את הדברים, אבל תמיד הוא יסתדר לטובתנו. אני באמת מאמינה בזה, בפן הרוחני. לא הדתי, הרוחני, ממש. כשאני מגיעה לכותל, וזה נורא מצחיק, והמשפחה שלי צוחקת עליי, כי אני לא... ואני נכנס לכותל, אני מגיעה לכותל, אני מתפללת את התפילה שלי, לא מתפללת תפילה של סידור והכל, מתפללת את התפילה שלי. ופעם האחרונה שהייתי בכותל, הייתי עם בעלי, ונכנסתי, והוא אמר לי, אני מחכה בחוץ, ברחבה, ישבה לידי מישהו עם סידור. הסתכלתי על הסידור, איך את אמרת? העתקת. ממש. הסתכלתי על הסידור שלה. וזה היה מדהים, כי הסתכלתי, ובדיוק מה שהיא קראה, דיבר אליי. הסתכלתי, קראתי מהסידור שלה, את מה שתפס לי העין, כמו שאת אמרת שפתחתי את מה שתפס לי העין, והרגשתי את ההתרגשות של איך יכול להיות שמכל הדברים, ופשוט נתתי לזה להיות. זאת לא חיפשתי שאלות, לא שאלתי שאלות, לא נתתי, ואני יכולה מאוד להתחבר למקום הזה שדברים לפעמים קורים בלי שאנחנו יודעים לתת להם את ההסבר. אני מאמינה, באמת זאת אמונה שהיא שלי, אני מאמינה שהכל מלמעלה, באמת גם כל התהליך הזה שאני עברתי, שאני עוד מעט אספר אותו, שזה הייתה מה שנקרא יריית הפתיחה. אני מאמינה שהכל לטובה בסוף, וכל מה שצריך לקרות, קורה. בסוף, נכון. בסוף אני כותבת על זה שירים, שזה מדהים. אז תספרי לנו איך זה קרה, כדי שאנחנו לא נמצא את עצמנו פתאום... אז באמת אני חושבת שאנחנו נדבר על קצת אני, ואז נדבר על... זה השיר השני שכתבת, קצת אני? לא, זה השיר הראשון מתוך האלבום בכורה. עוד תפילה, את לא הוצאת אותו בצורה רשמית. לא, עוד תפילה זה השיר הראשון שלי. ביוטיוב, אני הנחתי אותו, כאילו, אני לא חשבתי שיקרה מה שקרה. ואז מתי כתבת את ה... כן. קצת אני, דיברנו על כיתה ז', הוצאתי אותו אמנם בחופש הגדול באוגוסט שעבר, וכתבתי אותו ביום הראשון של כיתה ז', של הבית ספר. בשבוע הראשון, סליחה,
באמת קיבלתי כאפה מבחינה חברתית, כי היה לי נורא נורא קשה, היו מלא מלא קליקות, והיה קשה להתחבר. שזה נורא. anyway, כן. בכל מקום. כן. ומצאתי את עצמי נורא בודדה, כאילו... אולפנה, זה במסגרת פנימייתית, או שזה לא, לא. בית ספר... יש, לא, יש, אני לא סתם שואלת. פנימייה, כן, כן, יש. ויש אקסטרניות, אני אקסטרנית, את אני אקסטרנית, אוקיי. לא פנימייה, יש בנות שכן. מצאתי את עצמי די בודדה, וכתבתי משפט, כאילו, כדי להיות את צריך להיות חזקה, וכתבתי את הבית הראשון של קצת אני, נכון או לא נכון, רק ללכת, רק להיות, מדברים הרבה המון, אבל קורה מעט מאוד. זה ככה יצא ממך, הבית הזה? לגמרי. המשכתי את השנה, כתבתי, כאילו כתבתי כזה טפטופים, מה שלא קורה לי בדרך כלל. בדרך כלל אני כותבת שיר, מתחילה מסיימת. בטיפות כאלה רשמתי אותו, ובאמת עברה עליי שנה די קשה. התאקלמות קשה הייתה? התאקלמות מאוד קשה עברתי. באמת המון אתגרים חברתיים. כמו מה למשל? תספרי לנו אחד, אתגר אחד שהיה לך. אני אגיד לך את האמת, בכיתה ז', בשבוע הראשון, קרתה לי איזושהי תקרית, אני חושבת, של בריונות, שבנות קשקשו לי על הפנים. זה לא איזושהי תקרית, זה בריונות לגמרי. אני לא סיפרתי את זה, החזקתי את זה בבטן, כי באמת גם האחים שלי, הם עברו באותו זמן לבית ספר דתי בעקבותיי, ובאמת... מה, תפסו אותך וקשקשו לך על הפנים? כן. ישבתי ופשוט בנות הגיעו והתחילו לשפוך לי את הדברים מהקלמר, לקרוא לי בדפים במחברת ולקשקש לי על הפנים. פה, בדיוק. ובאמת עברה עליי שנה נורא נורא קשה. ומה עשו עם זה? היה מישהו שהיה שם בשבילך? ההורים. ההורים שלך ובבית ספר? בבית ספר גם כן ניסו לטפל. באמת בסופו של דבר שוב, כל מה שעברתי בנה אותי ואני לא מתחרטת על כלום ממה שעברתי. התחילה קורונה וזה, והייתי בבית, הייתי לבד בבית. לא נפגשתי עם בנות, לא הייתי יושבת לזומים וזה כמו שרוב הבנות בכיתה שלי היו עושות. נפגשתי עם קואוצ'רית שנתנה לי באמת כלים להתמודד, והיא אמרה לי משפט, את צריכה לזכור ליבי שמה שאת תראי לאנשים זה מה שהם יקחו ממך, כי מה שהם יקחו זה מה שאת תתני, הרי אנשים לא יכולים לקחת ממך משהו שאת לא הראת להם, שאת לא נתת להם. מה שאת תשדרי להם זה מה שיהיה. ורשמתי את זה בשיר, ואת אמרת לי, אנשים באים הולכים, מה שהם ייקחו, יהיה מה שאת תתני. מקסים. קרה משהו עם השיר הזה, העלינו אותו ליוטיוב אחרי כמה שירים שהעליתי בצורה לא רשמית, אותו דווקא בחרתי להוציא בצורה רשמית. זאת אומרת, בצורה רשמית זה להקליט אותו באולפן ולעשות את הכל, או איך זה הולך? בצורה רשמית זה באמת כל הפלטפורמות, לשלוח אותו לתחנות רדיו. אוקיי. ברוך השם השיר תפס. פתאום כאילו 300,000 צפיות ביוטיוב, שזה היה מטורף. כאילו הייתי ברעיונות, הייתי רדיו צפון, רדיו דרום, אמצע הדרך, כל רגע, באמת ירושלים, המון תחנות. התראיינתי והשיר נכנס גם לפלייליסט ברוך השם. באמת השיר הזה קרה איתו משהו. היה לי, דיברנו בהתחלה על הטריגר, היה לי את הטריגר הזה, לרשום באמת כזה משהו שכנה ומשהו שהוא נוגע. ואת הלחנת אותו גם, את השיר? את השיר אני כתבתי, והלחינו כפיר עזרן ונתנאל ששון. בואי נשמע אותו. אני רוצה לפני, כי דווקא אותו אנחנו שמענו, אז אולי אנחנו נשמע אותו בסוף. אני רוצה שתספרי, דווקא מהמקום שאת אומרת, התחזקתי והלכתי לאולפנה, ולהיות זמרת, זה כבר, זה לא דבר מובן מאליו, כאילו איך עושים את זה, כאילו, זה הכי לא, כאילו שזה מתאים. אני למוזיקה הגעתי מתוך האהבה שלי, והגעתי כי כמו הדת, זה משהו שהוא נורא נורא שם, והוא נורא נורא מחזיק אותי.
ובעיקר כי אני מצאתי שהמוזיקה זאת הדרך שלי לדבר, ואני רציתי לקרב לבבות, כי באמת הייתי בשני העולמות, הייתי גם בעולם החילוני, וגם נשאר בקשר עם החברות שלך החילוניות, כן. ואת כן, פוגשת יש אותם, חברות שאני בקשר איתם, לגמרי. זה לא איזשהו משהו שאמור להפריע לי, וזה גם לא משהו שמפריע להם. אם הן מבינות את זה, שאת בכל זאת, כאילו, את זה מי שאת. אבל תראי, יש דיסוננס. את יודעת מה זה דיסוננס? כן. היא עברה לבית ספר דתי מתוך הבחירה שלה. ובכיתה ז' הייתה לה התמודדות חברתית וערכית, מעבר לחברתית, וערכית מאוד קשה. כי היא בעצם עברה, היא בחרה ללכת לבית ספר דתי ולהתחבר למקומות שמחזקים אותה. אבל ההתנהגות הבריונית שאת תיארת, ואני מניחה שהיו עוד כמה בדרך, אולי לא בכזאת כאלה עוצמות, אבל הן נוגדות את הערכים. נכון. בכלל היה לה שם הרבה דברים שהיא יכלה להגיד, לא, אני רוצה לחזור למה שאני מכירה. ולמרות זאת, היא מצאה את הדרך שלה להתמודד עם הדברים. כי המוזיקה, היא תמיד הייתה שם. נכון, המוזיקה בעצם נתנה לך את המזור לדבר הזה. כן, אבל זה את יודעת, זה את, אבל החברה, במיוחד החברה הדתית, זה לא דבר מובן מאליו שהיא אישה שרה, כאילו, אז איך זה עוד התמודדות, כאילו, עם הכל מסביב, עם העולם החיצון. זה שאת מרגישה וזה שאת יודעת מה את, זה סבבה, אבל כלפי חוץ, איך זה... אני חושבת שהמוזיקה זאת הדרך הטובה ביותר לקרב לבבות. ובאמת דיברתי שהייתי בעולם החילוני ובעולם הדתי. ובאמת יש ריחוק, תראי, גם בין מגזרים, בעולם הדתי, יש גם כן ריחוק. כאילו, תקחי דתי, לאומי וחרדי. וגם בתוך החרדי יש לך... ברור, יש המון זרמים. זרמים, וגם המון. אבל אני חושבת שכולם נגד זה שאישה תשיר. לא, זה לא משנה איזה זרם, לא? לא. אז רגע, אז אני אתן לך תשובה. כן. יש משפט שהרב קוק אמר, אדם שיוצא רעיונות ומחשבות, אין לו להיסגר בתלמודו השטחי בלבד, כי הרי שלבת הנשמה עולה, וממהלכה אי אפשר לעצור אותה. עכשיו, אמרתי פה משפט, אני אגיד מה הפירוש שלו. רצוי. הרב קוק טוען שאדם שיש לו את זה בפנים, שהאש בוערת בו. אי אפשר לעצור אותה. אי אפשר לעצור אותה. כאילו, אתה יכול לנסות עד מחר. אני איזשהו צינור, הרי אני קיבלתי מתנה, ואני צריכה להשתמש במתנה שלי בחוכמה. ואני משתמשת במתנה שלי ככה שזאת המטרה, מטרת העל שלי, מה שנקרא. אני באמת רוצה לנסות לעשות... יש שלח לך מיכל על פני מים. באמת אני רוצה... לא, אבל זה גם מחבר אותי למה שהמאמנת שלך אמרה לך, שמה שאת תשדרי, זה מה שיקחו. זאת אומרת שברגע שאת מאמינה בזה, ואת יודעת שזה בא ממקום טוב, ושאת עושה טוב לעולם, אז גם אחרים רואים את זה ככה. וגם אם הם לא יקבלו, אפרופו שיחתנו הרבות שאנחנו מדברות בינינו, בעיה שלהם. בדיוק, כשאנחנו נותנים אל העולם, אתמול העברתי השתלמות ושאלתי, היה חג האהבה, ושאלתי, מה זה חג האהבה? מה זה אהבה? כל אחד, שאלתי את המשתלמים שלי, ושכל אחד ענה מה זה אהבה. ואני אמרתי, אהבה מבחינתי זה משמעות. זה נותן לי משמעות. זה נותן לי משמעות. כשאני נותנת אהבה למישהו, לי זה נותן משמעות. עכשיו, זה בדיוק מה שליבי אומרת. כשאני עושה, זה נותן לי, זה מה שאני נותנת, אני לא אתן משהו אחר. זה נותן לי משמעות, וזה בדיוק זה. אז אצלה השירה נותנת לה, היא נותנת את השירה באהבה לעולם, וזה נותן לה את המשמעות. כל אחד נותן... לא, אבל לפעמים זה לא מה שאנחנו, בגלל זה אני אומרת, היא יודעת, היא בטוחה, היא יודעת שזה התפקיד שלה לעולם, וזה המשמעות שלה, אבל החברה... היא לא תמיד... אבל היא לא חיה לפי מה שהחברה אומרת. כן, לגמרי. החברה, תמיד יהיו אנשים שידברו. עכשיו, אני בבית ספר, היום אני מקבלת פרגון. באמת, יש כאלה שפחות מתאים להם, וזה שלהם לגמרי. גם תמיד אני אומרת שמי שרוצה לשמוע אותי, מי שלא רוצה לשמוע, אני פתוחה לכולם. הכל בסדר, זה שלהם. והכל בסדר, זה שלהם. ליבי, אתה בחורה? כן.
חד משמעית. כל כך רואים אבל את את זה. יודעת, כל כך, התמיכה, כן, התמיכה שיש לה, הגב שיש לה, זה שהאבא היקר שלה פה יושב מאחורי הקלעים, זה פשוט כאילו כמו לראות איזה מישהו, הגב הזה, שאת יודעת שיש מישהו שתומך בך, ויש מישהו שתמיד יגיד לה, לא משנה מה יהיה, אני פה מאחורייך, זה שווה הכל. אני רוצה להגיד לך שרואים את החוסן שלה, והיא לא הייתה יכולה להתמודד עם המצבים החברתיים, לולא היה לה גב. שעל זה אנחנו גם מדברות כל הזמן. כל הזמן אנחנו מדברות על היציבות. לא משנה איזה נושא את תבואי ותביאי לכאן, אני תמיד מדברת, אני מדברת לך על מלא תוכניות שעשינו כבר. ואני תמיד אומרת, ילד, נערה, אנחנו לא נולדים אנשים, אנחנו נולדים תינוקות. כשאנחנו מקבלים גב ותמיכה וקבלה, קבלה על מה שאתה ועל איך שאתה, אנחנו הופכים להיות אנשים עם חוסן פנימי וביטחון עצמי, גם אם אנחנו עוברים קשיים בדרך. וזה בדיוק מה שאת רואה פה מולנו. יושבת נערה בת 15, שעוד תצמח ותגדל, ובכלל לא משנה לאיזה כיוון היא תצמח ותגדל. יש לה, ולא סתם שאלתי אם היא בכורה, הרי סיפרתי לך, דיברנו פעם על זה, על תפקידים במשפחה של הילדים. רק איך שהיא דיברה, רואים שהיא בכורה. רואים, יש דברים רואים שיש לה גב. יש מאפיינים של ילד בכור. לא סתם שאלתי אותה את בכורה. זיהיתי את המאפיינים. עכשיו, זה כל כך משמעותי, כי היא נותנת בעצם, היא מעבירה והיא אומרת, זאת אני נותנת לעולם, מה שאמרה המאמן שלך, את מה שיש. אתם רוצים תיקחו, אתם לא רוצים לא תיקחו, זה שלכם. אבל היא אמרה פה עוד משהו יפה מקודם, ככה בין השורות, שמה שהיא עברה בבית ספר, היא לא רצתה להגיד את זה כדי לא לפגוע באחים שלך, נכון? כדי לא לגרום להם שהם יבעלו מזה, ושגם הם יחוו את זה. אני חושבת שהנקודה הייתה, אני באותה תקופה, אני כאילו לא עברתי דבר כזה בחיים, זה היה הכל פתאום בבום שבוע אחד, בכלל, כל החוויה, הכל עוצמתי גם, כי הכל משתנה, כל העולם שלך. האחים שלי עברו באותו שבוע בית ספר, ואמרתי, מה, אני אטריד את ההורים שלי? זה מה שאני אומרת. והיום אני יודעת גם שלא משנה מה קורה, אני צריכה לבוא ולהגיד. נכון. ועל זה בדיוק גם מדבר, ואם יכולתי לומר, שפזמון שלו, בעצם אנחנו מדברים, שיר חדש שלי, אם יכולתי לומר את המילים שלו, אמרתי, הייתי חוזרת לשם. אני במהלך כל הדבר הזה שעברתי, כל התהליך, אני למדתי שאם יש לי משהו לומר, יש לי משהו להגיד, אני צריכה להגיד אותו. כי אני יכולה להיות ילדה די מופנמת. איך את מסתדרת עם הפרסום? זה לא פשוט. אני לא מגדירה את עצמי כמפורסמת. את עוד לא מגדירה את עצמך כמפורסמת. תראי. אני בכוונה אומרת עוד לא. קודם כל תודה. היא רוצה, נראה לי שהיא תמיד תרצה להיות בצניעות. לא, יש משהו באומנים, במיוחד כאלה שמוצאים ביוטיוב וזה, שזה, יש את המקום שהם כזמרים, ויש את המקום כאנשים. לא סתם שאלתי, כי את אומרת 300,000 צפיות וזה, זה לא דבר אחד או שניים. אין לה את המוחצנות, אבל יש בה שירים שלה רצים, היא התראיינה, צריך איזשהו חוסן לתוך הדבר הזה. תראי, קודם כל, הדגש פה הוא לא עליי, הדגש פה הוא על השירים שלי ועל מה שאני מביאה, ולא עליי כליבי. כליבי, בדיוק. דגש פה הוא על המסרים שאני בוחרת להעביר, כי מסרים שאני מאמינה בהם, ומסרים שאני בוחרת להעביר למי שרוצה לשמוע אותי. קצת שליחות כזו. נכון, לגמרי, אני אמרתי, מבחינתי אני צינור, שבאמת קיבלתי מתנה. מתקשר גם למשפט שאמרנו, שאמר הרב קוק. באמת פרסום, וזאת מילה נורא נורא גדולה, אני בת 15, כאילו, במקום שלי להגיד את הדבר הזה. אבל אני באמת חושבת שאני רוצה לעשות איזשהו קירוב לבבות, ואני רוצה להביא את הקול שלי, כי את יודעת, בכל זאת זמרת, דתייה וזה, כאילו, חסר. יש לך עכשיו את נרקיס, אז היא די פורצת דרך בתחום הזה לגמרי.
וזה רק מראה שזה אפשרי. אפשרי, לגמרי. הכל אפשרי. לגמרי. הכל. ברור. אז אנחנו נשמע את השיר המהמם הזה שלך, ואז אני רוצה שנסכם רק איך באמת שיר נולד. אני רק בסדר? אגיד שיכולתי לומר, נכתב הולחן על ידיי, ועובד על ידי גלעד שמואלי, שהוא באמת מפיק מוזיקלי, שעשה המון קלאסיקות ישראליות, כמו נחכה לך, ובאתי לחלום, ובאת לי פתאום. באמת עבד עם נתן גושן, וקרן פלס, ואמיר דדון, בדרך הנכונה. כן, זה שיר מהמם. באמת מאוד מוכשר. ואנחנו נגיד שראיינו אותה בהתחלה, לפני שהיא הפכה להיות עם קרן פלס וכל זה. אבל היא כבר, בסדר, אני צודקת. אנחנו נעשה, תתני לנו נקודות זכות. ליבי. שיר מדהים, ליבי. שיר מהמם, ממש. ספרי לנו קצת עליו. באמת, כמו שאמרתי, כתבתי אותו כי... היא כתבה אותו, את קולטת? כתבה והלחינה. כשיש לנו משהו להגיד, אנחנו צריכים להגיד אותו, ולא לשמור בבטן. זה לגמרי השיר הזה. אני באמת, כאילו... השיר הזה הגיע גם כן ל-200,000 צפיות, כאילו יצא לפני 3 שבועות, ל-215,000 צפיות. ובאמת יש לו מעל 200 משמעות ברדיו, שזה מטורף, תחנות כאילו ארציות. באמת, בסופו של דבר, אני לא מעכלת את הדברים האלה. מבחינתי זה שיר שלי, שאני כתבתי אותו. קרה שנסעת איפשהו באוטו ושמעת את השיר פתאום? כן. מה זה עשה לך? חיוך. חיוך? הרגשת שזה שלך כבר? או שהרבה פעמים אנשים מספרים שכשאתה מוציא את השיר, הוא כבר של העולם, הוא כבר לא שלך. אני גם כתבתי את זה כשהעליתי את הפוסט שמודיע על השיר, כתבתי בעצם שניגנתי אותו, כאילו, ערב לפני שהוא יצא ניגנתי אותו, כזה פעם האחרונה של הפסנתר, אמרתי לו, תקשיב, לפני שאתה יוצא, עוד קצת אתה שלי, ואז אתה שלהם, כאילו. באמת זה מוזיקה, זה דבר שהוא נורא שלי, אבל אני קיבלתי מתנה, אני צריכה לתת את המתנה. כי אם תשאירי את זה אצלך, אז איך אנחנו נהנה מכל הטוב הזה? את חייבת לשתף אותנו, לא? זה בעיקר שלה, ברגע שהיא משחררת את זה, זה כבר של העולם. זה יצירה שלה, לגמרי, זה תמיד יישאר שלה. זה גם כשאנחנו מגדלים את הילדים, אנחנו בסוף משחררים אותם, לא? הם חיים ברוך השם. רון ונדב, אני אוהבת אבל אנחנו לא מקבלים עליהם תגמולים. אנחנו מקבלים דברים אחרים. אז ליבי, אנחנו ממש כאילו 2 דקות לפני סיום. מה צופן לנו העתיד? בעזרת השם. כרגע אני עובדת על אלבום ראשון. איזה מדהימה. ועל סבב הופעות, בעזרת השם בקיץ. וואי, קיסריה באופק? וואי, הלוואי. לא, יגיע, ברור. השם יגיע, בזמנו. ואני עובדת על הפתעות, ובעיקר אני עובדת על שירים שבאמת אנשים יוכלו לקחת איתם משהו ולהתחבר. את כבר ממש עובדת לפי תוכנית כזאת, או שאת עדיין כאילו בקטע של כאילו מה שיוצא לך? אני אומרת לך? לא, אבל זה כאילו, זה משהו שאת מתכננת אותו ממש כמו אומן כבר שהוא זה, שאת מתכננת כבר את העתיד, אני אוציא אלבום, אני אוציא ככה, אני אעשה... קודם כל בעזרת השם, אם הוא ירצה אז אני אוציא, ואם הוא לא ירצה אני לא אוציא. זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושבת בסביבות ה-200 שירים שכתבתי בשנה האחרונה. אני באמת משתדלת כל יומיים לרשום שיר. יש כאלה שאת יותר אוהבת ויש כאלה שאת פחות? בסוף מסננים, בסוף צריך 10 שירים לאלבום. חייבים לסנן אותם בסוף, אני אוהבת את כולם כמובן. טוב, זה כבר, אני מניחה שזה כבר עם אנשי מקצוע כבר, אני מביאה כמה סקיצות לאולפן, ויושבים בוחרים. גם לא סקיצה שנשמע טוב, וכל הזמן צריך להוציא. צריך באמת לשבת ולעשות חשיבה. לתת להמתין לזה גם. כן. מתי כן, מתי לא, ומתי... אז תספרי לנו איך מקבלים את זה בבית, ומי כאילו, מי הכי דוחף חוץ מאבא? אין חוץ מאבא. מי הכי דוחף? אבא בחוץ יושב. אבא מספיק דוחף. אבא בחוץ יושב. אבא, נגידה. כן, הוא המרגן?
כן. או מנהל המוזיקה. הוא היחצן, או המרגן. כן, הוא המנהל שלה. ושורה תחתונה, הוא אני האבא הגאה. קמה בבוקר, יש אפליקציה שנקראת תקליט של כל התחנות רדיו. כל יום שאני קמה בבוקר, ליבי היה משהו בתקליט בלילה, ליבי היה משהו, הייתה שמעה, היה משהו. שגע אותי. באמת הוא הכי דוחף. זה לא מובן מאליו. לגמרי. כן. בכלל לא מובן מאליו, זה כאילו ממש... כמה אחים קטנים יש לך? אנחנו 3. ויש לך, והאחים שלך גם ככה מוכשרים כן, בשירה? אני מאמינה שאח שלי הקטן, שהוא בן כמה הוא? נראה לי הוא פי 2 ממני. כמה הוא? בסדר, אבא עושה את הסטאז' עלייך, ועליו הוא כבר כן. ישר יביא אותו תעשה להקה, ג'קסון, זה ג'קסון 5. עכשיו שמדברים עליו. איך קוראים לו? סגנונות אחרים. בסדר, לא משנה. המרגן זה המרגן, נוי, לא פה, זה לא משנה מה. איזה מהמם, וואי, תודה ליבי. רבה לך. תמשיכי להיות צינור מהמם, ובאמת זה כיף לראות גם את החיבור, ואת ככה, את הרצון הילה הזה, מסביבך. כן, לגמרי. יש לך הילה, ואני רוצה להגיד לך תודה על זה שאחרי חודש שלא הייתי פה, את הראשונה שראינו. מעורר. ממש, זכות בשבילי. ממש כיף, ממש, תודה לך. איזה שיר נסיים נגד הזמן? אותו לא שמענו, נכון? או נסיכה שלי, מה בא לך? לא, הנסיכה שלי זה קאבר שעשיתי. אז מה? קצת אני? אני. יאללה, נסיים בקצת אני.